זו המתנה הכי מטורפת שיכלתי לקבל ליום האהבה. אז אני ודריה 11 שנים ביחד. היא האהבה הראשונה שלי וכל מה שאני מכיר. ואתם הייתם איתנו שם כמעט מההתחלה. שהיינו ילדים תמימים ומאוהבים. הרבה לפני השיער הירוק. שהיבשתי אותה ולא הבאתי לה טבעת כמעט 10 שנים. בהצעת נישואין שלנו סוף סוף. בירח דבש. בחתונה עצמה ושעברנו לגור ביחד. וגם עכשיו שהנס שלנו הגיע סוף סוף ואנחנו בהיריון ראשון. זו הייתה התגובה של דריה שהיא גילתה על ההיריון. ולי דריה גילתה על זה ביום האהבה, אז היא הכינה לי מתנה. אפשר לראות שהייתי ממש לחוץ, אולי כי הייתה לי הרגשה. שקרנית. נשבעת לך. באמת? בבוקר זה מה שעשיתי. באמת?